אתה מרים אותה, 1, 2, 3, 4, ואז אתה הופך אותה, 2, 3, 4, אתה מקפיץ אותה, 2, 3, 4. בבקשה, זהו, בואו תנסו. בבקשה. אנרגיות, קדימה. דני זוקו, דני זוקו, סנדי, יאללה. חבר'ה, חבר'ה, קצת יותר פלפל, יותר שיק, תהפכו את זה לתוסס. קדימה, יותר, כן, בדיוק, יותר דני זוקו, פחות דני זוקיני. תראי לי קצת עדינות. קאט, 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 די, חלאס, זה לא עובד, אני מצטער. אתם לא מתנהגים כמו זוג אוהבים. אתם צריכים למצוא את הכימיה אחד עם השני, אתם צריכים לבלות זמן ביחד, אתם צריכים להיות כמו סנדי ודני זוקו, אחד בתוך השני. אני מבקש מכם לצאת וללמוד אחד על השני הכל. אני רוצה שתדעו כל פיפס אצל האחר. רק ככה אתם תוכלו לזכות את הדבר הזה. קדימה, קדימה, קדימה. להתראות, ללכת להכיר, זמן אהבה. אלישה, אלישה, תפתח לה.